יום המעשים הטובים הגיע. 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 בכל שנה יש יום אחד, יום נפלא וקסום ומיוחד. אף אחד לא כועס, לא פורצים שום ריבים. יום שכולו מעשים טובים. משיבים אבדות, מטפלים בפרחים, ונותנים מתנות, מחייכים וסוחים. בכל שנה יש יום נפלא, שאפשר להתחיל בו הכל מההתחלה. אתן זוכרות את התחרות? מי תעשה השנה את המעשה הכי טוב? ומי שמנצחת? מי שמנצחת תזכה ב... כוכב הזהב! בשנה שעברה, אני זכיתי בו. אחרי שהצלתי את העץ הזקן. כוכב הזהב זה כבוד גדול. כל פייה רוצה לזכות בכוכב הזהב. לא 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 המעשים הטובים שמח. הבאתי כל מיני מצרכים, הבאתי לחם וביצים ותפוחים, ולא זכרתי אם נשאר חלב, אז הבאתי גם כן בכל מקרה. כוכב הזהב. הוא מנצנץ אליי. אתן רואות את זה? הוא לוחש לי. בוא, שים אותי על החזה שלך. בוא. בוא, זה מה שהוא אומר לי. שדוני, את כוכב הזהב צריך להרוויח במעשים טובים. אז מה, תרשמו אותי גם, מה זה תחרות? אותך שדוני, אתה שד משחת. אז מה, מי אמר ששדים לא יכולים לעשות מעשים טובים? אתה. למה לא בעצם? שינסה, ממילא הוא לא יצליח. תודה, פיות, תודה. אני הולך לעשות מעשה כזה טוב, שמי הטוב עוד ינצץ למרחקים. אין מה להגיד, עם כזה כוכב, אתה כוכב. לא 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 מאכלה. חיים להצליח. בחיים להצליח. אבל חייבים לחשוב על מעשה טוב דחוף, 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 דחוף. אין לי כל רעיון. לא. לא. שדוני, מה לכל הרוחות אתה עושה? אני? אני מנקה את היער. צריך לשמור על היער נקי. כן, אבל מי הרגע פיזר את כל הלכלוכים? אני. אתה זה שלכלכת ואתה זה שמנקה? מעשה טוב לכל הדעות. לא הייתי אומרת. זיסי, למשל, היא הולכת לעזור לארנבת הזקנה לחפור מחילה לחורף. ופלא, היא עומדת לתקן את הגשר הישן. ו... ומה את עושה כדי לזכות בכוכב הזהב? עוד לא מצאתי. עוד אף פעם לא זכיתי בכוכב הזהב. יש לך אולי רעיון בשבילי? לא בשבילך ולא בשבילי. אני מנסה. אני משתדל. אבל אני לא יכול לחשוב על שום מעשה טוב. איך לזזל אני אעשה משהו טוב? מה אני? פייה. לא, ממש אבל ממש לא. למרות שאפשר, אם אתה רוצה... להיות פייה?
אין דבר שאני רוצה יותר. באמת? כן. היי, אתה מקשיב? למה? לגוזל הזה. הוא נפל מהעץ וצריך להחזיר אותו. למה? שיסתדר. אמרת שאתה רוצה לספייה, נכון? אז למה שלא תמצא את הגוזל ותחזיר אותו לקן בעצמך? אתה צריך לעשות מעשים טובים. אני, כן, נכון, טוב. איפה הגוזל הזה? בוא. קיצי, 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 קיצי. לא, לא ככה, ככה אתה רק מבריח אותו. טוב, נו, אני לא בנוי לזה. לו הייתי פייה, פייה אמיתית, עם שמלה מתוקה ואפילו שרביט. לו הייתי פייה עם מבט מאופל, אז הייתי מצליח, או לפחות לא נכשל. אתה יודע מה? אולי אני אהפוך אותך לפייה. מה? אותי? את יכולה? זה יצליח? סיכוי קלוש, אבל שווה לנסות. טיפיתי דום. כן. טיפיתי דם. את זה אני מכיר. שדוני יהפוך לפייה המתוקה בעולם. זהו זה. הרגע הגדול הגיע. מיד נגלה מי עשתה היום את המעשה הכי יפה, הכי אצילי והכי טוב מכולן. והיא כמובן תזכה בכוכב הזהב! לא נקנה ולא נריב ביום המעשים הטובים. ברור, בהצלחה לכולן. טוב, אז אני תיקנתי את הגשר הישן, דפקתי מסמרים. אוי. כן. בניתי מעקה מחבלים, מתאים גם לקטנים וגם לגדולים. כל הכבוד. כל הכבוד. אני חפרתי מאורה לארנבת הסקנה, ואני הוספתי לדלת ומנורה. עשיתי מנורה, וזה היה גבוה. הייתי תרסות. זה מקסים, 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 יופי של מעשה טוב. ודני? אני לא הספקתי. לא הספקתי? לא, לא הספקתי. די כבר, ילדים, תלכו מפה כבר! ופיה. שדוני? איך הפכת לפיה? אני הפכתי אותו לפיה. את הפכת את שדוני? כן, ככה, ככה יצא שהפכתי אותו לפייה. זה פשוט היה איום ונורא. הגוזל הזה שהרמתי, הוא לא רוצה לעזוב אותי. ילדים רדפו אחריי וביקשו ממני משאלות. הייתי צריך להקשיב להם אותם. ולעוף כל היום. אני לא בכושר. כל כך הרבה מעשים טובים. אולי ניתן לו את כוכב הזהב. לא ניתן לו. רגע, רגע. בעצם למה לא? למה לא? למה לא? לא, למה לא? כן! הוא הוכיח לנו שגם הוא יכול. בואו נמחה לו כנפיים. מה אתם רוצות ש... שאני אקבל את הכוכב? למה לא? מגיע לך. מגיע לו? מגיע לך. זה אומר שאני טוב. אני טוב. תהיה לי הוכחה. מה? זה לא יכול להיות, הוא היה שם לפני שנייה. מה זה? איפה הוא יכול להיות? איפה אתם שמתם אותו? אני רוצה לראות את האחראי שיחביא את הכוכב. מה אתה צריך להיות כאן? שדוני? לא ידעתי שתרצו לתת לי אותו. אם הייתי יודע, אני לא הייתי לוקח אותו. אם הייתי יודעת שאם זה מה שהוא יעשה... לא נורא, נעשה כאילו זה לא קרה. רק נרשום לך הערה, ואזהרה חצי חמורה. אתה צריך לזכור, מי שמקבל את כוכב הזהב חייב להמשיך לעשות מעשים טובים כל השנה. את
אתן יודעות מה? לא תודה. אני לא מעוניין. קחו את הכוכב. מה? לחייך כל הזמן, להיות מנומץ ונחמד כל הזמן, זה לא בשבילי. קחו את הכוכב, אני לא רוצה יותר להיות פייה. שדוני! להתראות, כוכבי. ילדים, תלכו מפה כבר, אני לא מקשיב משאלות יותר, די! טוב, אז כל מה שנותר לנו הוא להחליט מי בכל זאת יקבל את כוכב הזהב. טוב, זה קל, זהו את או זיסי. אני לא עשיתי שום מעשה טוב היום. אבל דווקא לך הכי מגיע. לי? על זה שהאמנת. על זה שנתת הזדמנות אפילו לשדוני השד. באמת? רק על זה מגיע לך לקבל את הכוכב. באמת? 100%. 100% פלוס פלוס. הניצחון כולו שלך. אני הרכבתי את המנורה לארנבת. ניסי? תודה. זה יום המעשים הטובים הכי טוב שהיה לי בחיים. אני לא אמינה. בכל שנה יש יום נפלא שאפשר להתחיל בו הכל מההתחלה. La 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 la.